מתתיהו כהן גדול, חשמונאי. מי היה כהן גדול? מתתיהו או יוחנן? שאלה איך תלמי המקרא. בין מתתיהו למתתיהו מרחה תבחה את נחתה בין יוחנן כהן גדול, או מתתיהו בין יוחנן כהן גדול. ואם אנחנו אומרים שזה יוחנן שהיה כהן גדול, האם זה אותו יוחנן שחז"ל אמרו עליו שהיה כהן גדול 80 שנה, ובסוף נעשה צדוקי? תשובה, איננו יודעים. אבל מה שמאוד מטריד אותנו בנוגע לחיינו, זה אם יוחנן היה כהן גדול 80 שנה ונפל, איך אנחנו יודעים שאנחנו הקטנים נחזיק מעמד? אגב, כל הקורבנות שהקריב יוחנן כהן גדול לפני שנעשה צדוקי ועדיין כשרים, שהיה כשר היה כשר. ומה לגבינו? כי הרמב״ם כותב מלכות תשובה פרק ב', מה זה תשובה? חרטה, מתנחם על חטאו, ידוע. עזיבת החטא, ידוע. ויקבל על עצמו לא לחטוא יותר, ויעיד עליו יודע תעלומות, שלא ישוב לחטא הזה לעולם. אנחנו לא יודעים תעלומות. אנחנו רואים בן אדם, מבטיח לנו, איך אפשר לדעת? אבל הקדוש ברוך הוא יודע את הכל. הוא יודע בדיוק מה יש בראש של האדם, והוא צריך להעיד, הקדוש ברוך הוא, שהאדם הזה לא יחטא יותר. קושיה. אבל יש ברירה חופשית. נכון. זה לא קושיה לקדוש ברוך הוא. הקושיה ידועה בהלכות תשובה ברמב״ם פרק חמישי בסוף. אם הקדוש ברוך הוא יודע הכל מראש, איך יש בריאה חופשית? הוא יודע הכל מראש בצורה שיש בריאה חופשית. אבל זה סותר, הרמב״ם, זה סותר. הקדוש ברוך הוא לא יודע על ידי אותו סוג ידיעה שלנו. כמו שעיני השם זה לא עיניים שלנו, ואוזני השם, ויחס וחרף השם, גם בידע השם זה לא אותה ידיעה. אתה יודע כי אתה לומד, מוסיף ידיעות, מוכר הוא לומד. אז זה לא השאלה שמטרידה אותנו. ואיך הקדוש ברוך הוא יודע מראש, הרי יש בחירה. הבעיה איך אני יודע מראש, שבאמת לא יחטא יותר. כי אם אני לא יודע, אז זה לא תשובה שלמה. קושיה גדולה. ובמיוחד שיש ברכה חופשית. איך אני יודע שלא ייכשל שוב? איך אני יודע שאני עושה תשובה במובן הזה? קושיה ידועה. שנמצאת בספרי המוסר, התשובה היא שכרגע אני מתכנן לא ליפול. אני רוצה לא ליפול בעתיד, ואני בודק את עצמי, אפול או לא. אני בישיבה, כולם קדושים, כולם טהורים. אגיע הביתה, יש שם הרבה ניסיונות. האם באמת
אני מתכוון, ואני רוצה, ואני מתכנן, לא ליפול בבית או לא? אם תכננתי כמו שצריך, ואחר כך אני נכשל, אסור לי קשל, אבל זה לא אומר שהתכנון לא היה נכון. צה"ל תכנן היטב היטב את המהלך הזה, אבל הוא נכשל. ועדת חקירה, לא, לא, תוכנן היטב, אבל זה לא מתמטיקה, אני נכשל. הניתוח הצליח, והחולה מת. ועדת חקירה, לא. הרופא פעל בסדר גמור, אבל זה קורה. אבל אם הרופא לא פעל בסדר גמור, אומר הרמב"ן בספר תורת האדם שער הסכנה, אם הוא לא פעל על פי הרפואה המקובלת, הוא ייתן את הדין. אז אדם צריך לעשות תשובה בצורה כזאת שלא ישוב על חטאו לעולם. כלומר, לתכנן היטב את המצבים השונים. אני צריך לפגוש את הדוד שלי, הוא מכשיל אותי בזה ובזה, איך אני נלחם? אני בא הביתה, יש פיתויים כאלה, מה אני עושה? ואם לא עשיתי זאת, זה לא תשובה שלמה. אז זה לא שווה כלום? זה שווה. כי הרמב״ם אומר, איזו היא תשובה גמורה. משמע שתשובה לא גמורה, היא גם תשובה. אחרת היה צריך לומר, איזו היא תשובה. יש תשובה של 18. רפואה שלמה, יש רפואה לא שלמה. זה גם שווה הרבה. גאולה שלמה, גם גאולה לא שלמה זה שווה הרבה. השם היא תשובה שלמה. גם תשובה לא שלמה זה שווה הרבה. אבל זה לא כמו תשובה שלמה. אז, כדי לקיים מה שכתוב, קבלה לאבא שלא ישוב לחטאו ויעיד עליו יודע תלמוד, אני צריך להתנהג על פי המשל של בעלי המוסר, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. שעריך זה עברי אדם, חושי אדם, מחשבות האדם, רגשי אדם. הרבה שערים. מה זה שופטים ושוטרים? השופט יודע את החוק, הוא דן. זה בסדר, זה לא בסדר, מה צריך לעשות, מה לא צריך לעשות, עשית, או, תענש, תקבל שכר. זה השופט. אתה צריך שופט. אבל זה לא מספיק. צריך שוטר. עומד על הכביש, נסעת מהר, נסעת לאט, חצית הקו לבן וכן הלאה. אני צריך שוטרים. אני צריך לתכנן, כשאני עושה תשובה, שופטים, זה בסדר, זה לא בסדר, בסדר. אבל גם צריך שוטרים. כלומר, אני מתכנן שוטרים. שישגיחו עליי בכל דבר ודבר. שמה תאמרו, אם כל הזמן אני אהיה שוטר של עצמי בסוף, אני אתפוצץ. ככה אי אפשר לחיות. אני אשתגר. קושיה נכונה. ויש שככה השתגעו, כי היו שוטרים של עצמם, לא להרג. אבל יש שוטר ויש שוטר. יש שוטר מרושע ואכזרי, ויש שוטר חמוד בארץ. אלא אם כן אתה מעצבן אותו. הוא מספיק מעוצבן ככה, כי הוא עובד, לא יודע, 10 שעות, 12 שעות, לא שבת בבית, לא ראיתי אשתו, לא ראיתי הילדים, כך יש נודי כמוך מעצבן אותו. אבל סך הכל, הוא אדם נחמד. באנגליה, קוראים לשוטר בביטוי חיבה, בובי. הוא חצי שוטר, חצי עובד קהילתי. פעם עשו פה מסיבה, כי מפקד המשטרה פה, בעיר העתיקה, עזב, אמרתי לו,
אתה בובי. אתה יודע מה זה בובי? כן. ועיניו זלגו דמעות. כי באמת, הוא ניסה להיות לא רק שוטר, אלא בובי. ולכן, יש שוטר ויש שוטר. לא שוטר אכזרי, שוטר נחמד. הוא מעשה בבן אדם שנכנס לגינה עם הכלב הקטן שלו. בא שוטר, אמר לו, אתה לא רואה פה את השלט? אסור להיכנס עם כלבים? אני נכנס עם כלב, יהיה לו קנס $100. לא, אני לא ראיתי, הייתי עסוק. סליחה, סליחה, טוב, טוב. אני לא גובה קנס, אבל מעכשיו תיזהר, אני אזהר, אני אזהר. למחרת, הוא בא עם הכלב שלו, מגיע אותו שוטר. אוי ובוי, מה יעשה? אתם לא יודעים. אני יודע מה הוא עשה. אומר, אדוני השוטר, אני נבלה. אתה אדם טוב, אתה אדם יקר. אתה סלחת לי אתמול, ואני ניצלתי את זה לרעה, ועוד פעם הבאתי את הכלב. תן לי קנס, תן לי. הנה תעודת של זהות שלי, הנה כל הפרטים, מגיע לקנס, אני נבלה. אמר השוטר, בסדר, בסדר. לך, לך. כמובן, אם הקדוש ברוך הוא, אי אפשר כך. הוא יודע טוב מאוד מה אתה מתכונן לעשות. ולכן, אדם צריך לתכנן היטב. לא כשהוא באמצע יום הכיפורים, והוא ברקיע השביעי, אלא מה הוא יעשה? במוצא יום הכיפורים. איך אז הוא יתנהג? מול בעיה א', ב', ג', ד'. לשפוט היטב, ואחר כך, נציב שוטר. השוטר אומר, הוא עומד בכל מצב מסובך, הוא מזכיר לו, עצור, קדימה, אחורה, סע, ימינה, זה השוטר. ואז הוא מקיים את מצוות קבלה לאבא, אף על פי שהוא לא יכול לדעת, בשום פנים ואופן אם הוא יעמוד בזה או לא. אולי יהיה ניסיון גדול, אולי לא יהיה ניסיון גדול, אבל הוא יחלש. כמו יוחנן כהן גדול, שנכשל. הוא לא היחיד. קורח אל אורח הקודש ונכשל. ירבעם, חנניה בן עזור היה נביא שקר, והפך לנביא, היה נביא אמת, והפך לנביא שקר. ירבעם בן נבט, היה התלמיד החכם הכי גדול מכל עם ישראל. צדיק אדיר. לכן השם אמר לאחי השילוני הנביא לבחור בו. ובסוף תראו מה קרה. ואצל הרמב״ם, אצל רבינו אברהם בן הרמב״ם, בסוף ספר המספיק לעובדי השם, הוא מביא רשימה כזאת. אז אדם, אל תמיד בעצמך עד יום מותך. ואני לא מאמין, אז מה, זה מייאש? לא. תסדר לך, שוטרים, שופטים ושוטרים. חז"ל אומרים שופטים ושוטרים. אם אין שוטר, אין שופט. הוא מדבר באוויר, השופט. אין לו שיניים. אז צריך שוטר. כמובן, שוטר נחמד, המכונה בובי, ברור, משהו יותר כזה, בובי בגמטריה 20. נו, אז זה בסדר, עד כאן.